סוף פרנץ' סוף פוד, ואני קודם כל רוצה להודות לבריג'יט משגרירות צרפת בישראל, שלולא הפעילות שלה לא היינו מגיעים היום. אני רוצה לומר תודה רבה, merci beaucoup, monsieur Guillaume Iskandar. Merci. שף מסעדת לגרנס. Oui, exactement. בפריז, בעל כוכב משלן 2015, למי שצריך לדעת. דרך אגב, השבוע בדיוק חילקו את כוכבי משלן החדשים למי שאוהב את זה ומי שעוקב אחרי זה. הוא גם המשיך לקבל? vous enlevez l'étoile ou pas cette année? On l'a gardé. בראבו! Merci. אוקיי, אז כפי שאתם יודעים, שבוע הקולינריה הצרפתית התקיים במספר לא קטן של מסעדות מובילות ברחבי הארץ, ואנחנו פשוט בחרנו לעשות איזשהו טוויסט מעניין פה בלגעת באוכל. אני רוצה שחתם יהיה לצידי. לגעת באוכל זו גם בשורה מבחינתנו. אני מייצגת את קבוצת מסלמני שהיא היבואנית של פיירקס, טסל, לומינארד ועוד מותגים מובילים. למה טסל, פיירקס ולומינארד? מדובר פה במותגים צרפתיים ואנחנו חוגגים את המטבח הצרפתי, וממש לאחרונה, לאחר מספר תהפוכות, מסלמני גרופ גם הופצה את רשת לגעת באוכל. אנחנו ממש נמצאים בתהליך של ראורגניזציה, של שיפוץ, של קידום, של שינוי ושל התאמה למה שמתרחש היום. אני רוצה גם לומר תודה לקניון עופר פה שמקבל את פנינו, ואנחנו פשוט נתחיל. הרעיון, לפני כן אני אציג בפניכם את חתם מסלמני, הוא מנהל השיווק של מסלמני גרופ ואחראי על פעילות כל המותגים של מסלמני גרופ בישראל, כולל לגעת באוכל. אנחנו נציג בפניכם הבוקר ניחוחות מיוחדים של המטבח הצרפתי כפי שהם עשויים במוצרים שלנו. לא רצינו פשוט לעשות לכם מצגת של מה חדש ואיך חדש ואילו סירים ואילו, הכל יהיה דרך עשייה. המתכונים הם זאת אומרת אנחנו פשוט שואלים אותו והוא נותן לנו את ההסברים. בריג'יט פה ואני פה כדי לתרגן. גיום, הוא parle anglais? Oui, a little bit. מה? Like a French guy. לקבל את המתכונים לאחר שאני אקשיב לו. אני מבקשת מאיתנו שפשוט תכתוב את אופן ההכנה כדי שנוכל להעביר. אנחנו עושים את זה ממש בצורה ספונטנית. יש לנו פה תפריט, אבל התפריט נתון לשינויים. אתם כולכם קיבלתם אותו. קיבלתם אותו במייל, אבל אין צורך. הכל יהיה עניין של הפתעה של חודשים וטעמים, ואתם תדעו לאחר מכן מה קורה. כן, אני מזמינה את חתם מסלמני. שלום לכולם, בוקר טוב. אני מאוד מתרגש לראות את כולכם פה בלגעת האוכל היום. אנחנו נציג היום כל מיני חדשנות בעולם המקומות, כלי בית החדשנים, ממיטב המותגים הטובים בעולם כמו פיירקס, טיפל ולומינארד. אני אעזור גם לשף קצת שתבינו את המהות של השימוש של המוצרים שלנו ושיהיה לנו טוב. So you'd like to start? Yeah, I will start. I said I'll be helping you a little bit. Yeah, you should come with me. Cooking. So hello everybody. So first I want to explain, everybody listen to me, it's okay? Our philosophy, we have a farm at 3 hours from Paris and we send each 2 times a week vegetable and meat to the restaurant. So, you listen, it's okay? It's all okay. And we receive 2 times a week and vegetable and meat and some smoked fish from the small farm close to our farm. It's in Limousin. It's 3 hours from Paris. Yeah. It's a good meat. Yeah, it's good meat also. And the way is we use all we have. We don't order for any provider. I need 10 kilo of lemon or 10 kilo of tomatoes. We have to use all we have. So the philosophy is when we receive a celery, for example, this celery, we try to use the roots, this one, and the leaf. This is the way to work. And the same for the meat, and the same for the lamb, the cow, and everything, and for the fish. So today we try to do together 3 salty plates and 1 dessert. The way is the balance between vegetable and protein.
the protein is used to season the vegetable. It's a balance between 50-50. So the first is we try to make like a sushi. So we invite this thing when we went to Tokyo, and we had beautiful sushi, of course. And the way is to have a soft vegetable, because we don't have rice in the farm. And we try to find the thing is more soft when it's cooked. Because when the rice is cooked, it's very sweet. So we have to cook the leek instead of the rice. So you take the leek like this. You peel the leek. This is our rice, okay? So I need a... Monsieur? Monsieur? Can you call the guys? Yeah. Khatem, can you explain us how to cook the leek in your machine? השף הצעיר מגיע. We work together. Yes, please. So can you explain us how to use this? אוקיי. זה סיר חדש של תפעל מבית גרופסל. הוא סיר מאוד מאוד יפה, מאוד אלגנטי. לכן קצת שקט בבקשה שתוכלו לשמוע אותי. עכשיו, לבשל את כל הדברים האלה ולשמור על הוויטמינים וכל מה שיש. עכשיו אני אסביר קצת על הסיר הזה ואיך הוא שומר על כל הוויטמינים שיש באוכל, בירקות ובבשר וכל מה שאנחנו מבשלים. השימוש שלו הוא מאוד קל. מכניסים את המים ברגע שאנחנו רוצים לעשות בוילינג, כאילו רתיחה. בפנים שמים את זה על הגז. פה בשעון, אני אקח את זה לפה, אני אשלוף את זה שנייה. יש 3 להבות. זה אומר לשים את הגז במקסימום, בשביל שזה יתחיל לרתוח. עכשיו, ברגע שהוא מגיע לטמפרטורה האידיאלית להתחיל את הבישול הנדרש לפי מה שיש בסיר, הוא מתחיל להצטפצף ומבקש להנמיך את האש. ושם הוא מתחיל את הבישול האמתי לפי מה שהוגדר לו בהתחלה. אחרי שמסיים, אז הוא מצטפצף שוב וניתן לשחרר את העדים וליהנות מהמנה. זה סיר לחץ מלא או חלקי? זה סיר לחץ מלא. זה סיר לחץ מלא, כן. כמה פונקציות יש לו? ירקות, בשר ו... יש פה, את יכולה לעשות את הכל פה, זה תלוי. למה? זה לא קשור היום, כי הם בקטלוגים שלהם למשל, את יכולה להגדיר את הזמן. זה אומר ירקות צריכות עד 6 דקות, בשר יכול להיות שזה מגיע ל-15 דקות וכו'. זה אותה פונקציה, אבל זה תלוי בזמן. הוא מחליט בדיוק מתי לבקש להנמיך את האש ולהתחיל את כל הנושא של הבישול. אי אפשר לפתוח אותו בזמן בישול, נכון? זה לא מאיץ לחץ. לא. עכשיו יש עוד סירים, אולי נדבר עליהם אחר כך, שהוא גם סיר לחץ וגם סיר... כן, זה מאיץ לחץ. נכון, בדיוק. אבל יש לך גם סלסלת עידוד. בטח, נכון. יש סלסלת אידוי. מה? מה עושים עם איך עובדים עם הסלסלת? עכשיו הסלסלה ממלאים קצת מים למטה ויש איזשהו תחתית לסלסלה שתרחיק אותה טיפה ואחר כך שמים את הירקות בונשים שאנחנו מתכוונים לפדות וזה מתחיל את האידוי. לא, יש עד 10 ליטר. כמה גדלים יש? יש ב-9 ליטר, יש 10 ליטר, 4 גדלים, 4.5, 7.5, כן. זה 6 ליטר. מה המחיר שלו? המחיר זה נע בין 900 שקל עד 1,500 שקל, אבל יש כל מיני מבצעים, זה בלי המבצעים, כאילו מחיר מומלץ לצרכן, ועדיין יש מבצעים בכל התקופות של החגים.
זה לא, אבל חלק מהסירים כיום תפעלו, הם עובדים על יותר מסדרה אחת. אחת. זה נקרא קליפסומינט פרפקטו, יש קליפסומינט איזי, ויש גם עוד כמה סדרות. עכשיו, מה שמייחד את הסיר הזה, את אופי העובדה שלו עם השעון, פתיחה קלה, כולם מכירים מה זה, בידית אחת את יכולה לפתוח את הסיר ולסגור אותו, ומה שמאוד מאוד חשוב בסירי לחץ, וכולם יודעים את זה, הנושא של הביטחון. בטיחות. כולם מפחדים מסיר לחץ. אני אישית פעם, כשהייתי בקנדה, הייתי לומד שם קצת, היה לי איזה סיר, להגיד את האמת, הייתי יוצא החוצה ועושה ככה והרגיל. אבל עם זה, למה יש לו 5 מנגנונות ביטחון, השניים הכי חשובים, שאני סומך 100% על זה, זה הגומי, ויש עוד אחת פה. עכשיו, ברגע שלוקחים את אי אפשר לפתוח את זה, זה, עכשיו אני לא יכול לפתוח. ברגע שהוא בלחץ אי אפשר לפתוח את הסיר. אני מנסה עכשיו... Tu peux ramener 4 ou 5 assiettes blanches pour dresser? המנגנון השני, הכי אמין מבחינתי זה הגומי. ברגע שהסיר עולה מעל בר מסוים של לחץ, הגומי נקרעת לבד וכל העדים יוצאים החוצה. למרות שיש עוד 3 מכלים, נכון, לכן אין שום סיכוי, אפילו אם הוא ייפול, כל מה שקורה, שיקרה משהו חלילה. עכשיו יש גם כסמן על איזה גובה מים? אוקיי, מה? יש, נכון, יש כמה מדרגות שאפשר לראות עד זה. You need anything, you know? Yeah, you stay with me. Huh? Yeah? Yeah. It's better to explain. Yeah. No, what do you think? So, it's like a rice cooker. It's good, huh? Yeah, it's perfect. And for the juice, we reduce the, how do you say, clementine? Clementine. So the recipe is for 1 liter of juice, 250 of olive oil, 200 of sugar for the texture when you reduce, and it depends of the season, 100 of lemon juice. Okay? We reduce with mint and a little bit of ginger. When it's reduced, it's very sweet and very strong. It's a vinaigrette. I'll interrupt you a little bit. עכשיו שמענו צפצוף קטן, זה אומר שסיר הלחץ הגיע לטמפרטורה האידיאלית והלחץ האידיאלי שלו להתחיל את הבישול. מראש היה לנו קצת ירקות בפנים, אז ראינו שירקות צריכות משהו כמו 10 דקות, כי זה קצת קשה. עכשיו הוא מתחיל להיות בלחץ ומתחיל להנמיך את האש. הוא משחרר עדים או לא מציא עדים? פה... לא, אם אנחנו רוצים לראות כמה עדים הוא מוצא, זה עדים. הוא משחרר עדים בשביל לשמור על טמפרטוריה מסוימת בפנים. על לחץ מסוים. נכון. כי אנחנו קובעים לו להיות בלחץ בזמן מסוים, הוא צריך לשמור על זה. So it's okay? You can follow. It's okay. So we have the rice, we have the juice, and now we have to find the fish. This is the sea bass. It's okay. And I explain you to cut the sea bass. It's very simple. You have 2 fillets in 1 fillet, okay? After you take out the skin, of course, we don't need. And this part, the slim one, we don't need because it's very nervous. So we take out. You can use for a tartare or whatever, but not for a sushi. And the technique is to have the knife 45 degrees of the planche. And you make like this. Tu have a carpaccio.
It's orange juice, not orange. What is clementine? 1 liter. 200 grams of sugar, 200 of olive oil, and 100 of lemon. White vinegar? You No. say vinegar? No, olive oil, lemon, and sugar. Ah, okay. Yeah, and some ginger. And I use mint, but you can use rosemary, thyme, whatever you want. It depends on the season. So it starts to be reduced. We wait a little bit. We wait for the leek. So the leek should be soft, very, very soft, like rice. Okay? You said 100 grams sugar? Yes. Yeah. But it's just an idea because each time, in the beginning of the season, it's very acid Okay. and it's getting better, more sweet. So you have to test first the clementine. Good. So 200 clementine, 100. No, 1 liter of clementine, A liter. a liter, Okay. 100 of lemon, 200 of sugar, את כותבת את המתכון ואנחנו מעבירים 2 of olive oil, אבל אני מבקשת 200 לפנות סוכר? אותו. Yes. and depend of the season, but 100 of lemon. 200 of sugar, 200 of olive oil, and 100 of some ginger, some spice, some chili, whatever you want. Something to be a little bit strong. אני יודעת, רק שנייה. רק רגע, חברים. שישבו כולם, באמת. איריס עומדת וכותבת עבורי את המתכון, ושונית מצלמת וכולם יושבים בבקשה כדי שנוכל לראות. יש לנו גם תמונות, יש לנו צלם וידאו, אתם תקבלו את כל החומרים. גם תמונות סילס וגם תמונות זה. And if you don't have, you can use sugar or honey. הוא ייתן לה. It depends. Maybe it's better with the honey, מצוין. but you should use a white honey. Something like that. Filan, you know, palm כי הוא לא עושה אותו. honey, you know. Yeah, yeah. Also? Yeah, why not? Il y a une question, comment vous associez le sushi à la cuisine française? Il n'y a pas. La cuisine française, c'est les produits français, Oui. mais les techniques, c'est plus de... Mais ça n'a rien à faire un avec l'autre. אז רק לנה שאלה מה הקשר בין סושי למטבח צרפתי, וגיום עונה שהרעיון הוא להשתמש בחומרי גלם שמזוהים עם המטבח הצרפתי ולשחק איתם בטכניקה שיוצא, וזה מה שהוא עושה כרגע. Le bar, il est français, le miel, il est français, les clémentines, elles sont françaises, et l'huile d'olive, elle est française. אוקיי. C'est ça, le France. הרעיון הוא להשתמש ממש בחומרי הגלם שמזוהים עם מה שנעשה כרגע במטבח הצרפתי, הדג בר, השמן זית, הדבש, העדרים, קלמנטינות, תפוזים, לימונים, וזה מה שמייחד. Le plus important pour la planète, c'est d'utiliser en local. אוקיי. pas importé. בדיוק. הרעיון הוא, בסדר, איך נעשה את זה עכשיו, on est en Israël, comment on va faire? Bah, si on est en Israël, on n'utilise que des Ok. produits israéliens. אז למעשה, זה הרעיון. הרעיון הוא להשתמש במוצרים לוקאליים, אוקיי? על מנת להשביח את המטבח, שהכל יהיה טרי ושהכל יהיה... כפי שהוא אמר, הוא הוא מביא את חומרי הגלם למסעדה שלו מאזור לימוזין שבצרפת, כדי לקדש את הטריטוריה הזו, והכל אורגני, הוא יודע בדיוק מאיפה מגיע כל דבר ודבר. C'est une vision globale d'une utilisation des produits locaux. אוקיי. אז ראייה גלובלית לשימוש מקומי של חומרים מקומיים. מצוין. Alors, qu'est-ce qu'on est en train de faire ici? Le sushi
Là, c'est le sushi, mais on va attendre un petit peu que ça cuise, ça finisse. On va démarrer, on va enchaîner sur l'autre recette. Je vais la lancer. בסדר גמור, אז אנחנו מסיימים כרגע את מנת הסושי ברים, קרישה והדרים, et on va passer à la ravioli. Ouais, on va juste lancer la ravioli et on reviendra sur le sushi quand ça sera אוקיי, réduit. אז תוך כדי שהוא מתקדם עם הסושי, אנחנו נכנסים לרביולי צמחוני של תאנים, לימון קונפי ושילוב סרדינים בתחמית. Vous avez trouvé les sardines? Oui, mais on va faire 100% légumes. 100% לגים? אז למי שהוא טבעוני, המנה הזו עומדת להיות 100% טבעונית. אנחנו פשוט פוסלים את הסרדינים. למרות שאני מתה על סרדינים. Non, mais pour finir ce que vous disiez tout à l'heure, qu'est-ce qui est français? Maintenant, ma génération de chefs, on voyage beaucoup. On vient ici en Israël, on va à Tokyo et on a besoin de se nourrir de techniques différentes. Si on veut évoluer, moi je suis venu chercher votre technique. אז אוקיי, אז כל מי שמתעסק עכשיו בבישול, זה הזמן שלו. הדור החדש של השפים, הבשלנים הצרפתים, הצעירים, זה כאלה שמסתובבים בעולם. הוא טס לטוקיו, לכאן, כדי להתעדכן בטכניקות מקומיות. כן. וזה הכיוון, הכיוון הוא פשוט לא להתחפר בתוך המדינה שלך, אלא לצאת החוצה. אז אם יש למישהו מה לשתף או לעדכן לגבי טכניקות מקומיות, si quelqu'un peut vous enrichir des techniques locales, alors bien sûr, il faut. on les invite. Je suis là pour... אני אמרתי לו להשתמש בעדשים, הוא אמר במה נמלא את הרביולי, אמרתי לו אנחנו משתמשים הרבה בעדשים. אז הנה, איריס שהיא שפית ובעלת Merci Iris. עשייה, בעלת קייטרינג יוצא מן הכלל, אישה מאוד מאוד יצירתית, אמרה לו שפה בארץ משתמשים בעדשים, אז בוא תכניס לתוך אז כאן, פשוט אם יש רעיונות, יש לנו פה מלא חומרי גלם, אתם מוזמנים פשוט להצטרף. שאלי אותו אם לפני שהוא בא, הטכניקה הוא ידע מראש, אבל לפני שהוא בא, אם הוא יתעדכן במה שיש פה, והוא יתאים מראש את מה שהוא הולך להכין, או שהוא מאלתר. אני יכולה לומר לך שלי הוא אמר, היופי זה בלאלתר. אני אומר לך מה אני צריך, אבל את תאלתרי, תעשי. אם אתם לא מוצאים, פשוט תמציאו, תחדשו. La question était, est-ce que vous nous avez donné des produits spécifiques? Alors, je leur ai dit que vous m'avez donné une liste de produits, mais vous m'avez dit aussi que s'il n'y a pas, on fait avec ce qu'il y a. We want the best, only the best, use the best. אבל הטוב ביותר, וזה ה... So it's finished now? שלי בבית לא מצפצף. זה החדש. זה עם שעון. כרגע הוא סיים ומבקש לכבות את האש. אפשר למלא ברביולי בטטה וקוביות של קממבר בפנים. Elle a donné une suggestion. Oui. Remplir les raviolis d'une purée de patates douces. Bien sûr. Et des carrés de camembert. On dedans. peut. On peut le faire, mais on va rester sur des produits israéliens. C'est fini? Ouais. Ça, il faut que ça You want to make it reduce, hein, for 1 hour wait. Ok. איפה הכלים כדי לטעום? בסוף ממש לשתות כוסות של סבלים של סוף. אספרסו. יש לך מקום? איפה? שיפה, אני אשתות. On peut arrêter? Ok. Qu'est-ce qu'il y a dedans le... Il y a des poireaux. Ah, un poireau. Ouais. Il y a une soupe, n'est-ce pas? Pour les soupes, est-ce que je peux amener des capes d'espresso? Ouais, bien sûr, bien sûr, bien sûr. On peut arrêter? Oui, mais on peut arrêter. חתם, החללית יוצאת, אנחנו צריכים לעצור אותה. So, wait, doesn't matter. So, the celery, we use the roots like the pasta. Okay, we make like a pasta. We cook in the couscousier. We use this part to make the inside of the pasta, and this one, the leaf, like the salad. Okay, we always try to use everything. What you can use instead of this אז רק שנייה, הוא פשוט לוחץ. You can try with the beetroots. I know you have a nice beetroot in the winter in Israeli. סלט בדור. שאלי אותו אם אפשר לפת
נפט או קולורבי, אותו דבר. סיבכתי אותך, עזבי, לא משנה. לא, רק שנייה. יש פה יותר נוזל. שורה What is turnip? לא משנה. שנייה, רגע, אני צריכה למצוא איך אומרים לפת. רחל, קדרס, קדר. This should be high, right? לפת, נו. Push, push. pas la betterave, למי יש גוגל שיכתיב... יש לי טרנסלייט. קדימה, גוגל Comment ça טרנסלייט. s'appelle pas les betteraves en blanc. Le blanc. Le pané. Le pané. Non, Non, c'est pas le pané. Le pané, c'est quoi? C'est comme une bête... C'est comme... il est un peu comme l'oignon, mais il est pas bon. Attends, Le navet, le navet, le navet. Voilà, יודעת שמצאתי. Bravo. très bien. Très bien. Vous savez maintenant l'hébreu. Oui, Traduction. לא, זה כבר להשתמש או כן או לא? Est-ce qu'on peut utiliser à la place de quoi? במקום מה? הרביולי. לא, השורש. Oui, bien sûr. Oui, on peut. But the problem with the turnip is when it's big, usually inside it's not beautiful. נכון, הצקמחי. You see what I mean? סוף סוף יודעת מי הולך לדבר. עטפה ליד השקפות. Exactement. C'est vous qui avez dit ça, Limoges? Ouais. כפיות קטנות, יש פה כפיות? לא, הוא הביא... איפה אני אוהבת פה? הנה. Tu peux l'allumer? כן, יש פה. איך מדליקים? אני צריכה עוד. איך מדליקים את זה? תדליק לי את זה. אין לנו מסך שאנחנו יכולים את זה. חם, חם מאוד. très chaud? Bien chaud, ouais. כן, חם מאוד. אוקיי. אין מאחורה אף אחד, תראי גולים. הוא לא מרשה לנו להציג את הסירים. הקסרולים האלה של איזה סדרה? זה של קוזיני? קוויזיני זו סדרה חדשה, נכון? זה המרבל שיש של... וואו. זו סדרת השיש החדשה של תפעל. נהדר. זה עם ציפוי? זה עם ציפוי? זה עם ציפוי חיצוני ופנימי, הוא גם מתאים גם לאינדוקציה. נהדר. ולא צריך להיזהר עם זה כמו עם טפלון. כאילו אתה יכול לעבוד גם עם התכן. לא משנה, אפילו הטפלון הרגיל של תפעל, בלי קדמיום, בלי עופרת, בלי כל החומרים האלה. לא ידעתי. בגלל זה החברה זה כבר היה לפני 10 שנים בלי עופרת באירוע שלכם באילת, עוד היה כבר בלי עופרת ובלי קדמיום ובלי זה ובלי זה. אני זוכרת את זה עוד מלפני 10 שנים. It's full power? Onion, celery and what? You can change. If you don't have onion, you can use shallot or leek, but you need something when it's overcooked to make like a liaison. The onion, when it's overcooked, it's a liaison of all the vegetables. So we cook with some salt. No, slowly. Yeah, no. Liaison is when you. Mash? Yeah, it's a match. However, it's not like a farce. It's not like this. It go. Okay? סברינה, זה סיר פסטה? It's to cook the pasta. Yeah. איזה סדרה זו? זה סרטיפל של אינטואישן. זה קוסקוסייה, לא? סדרת אינטואישן של... זה לא קוסקוסייה? זה קוסקוסייה, אבל אפשר לעשות בו גם לא, זה פסטה. מצרפים לזה. כן. באמת? אפשר לקנות לזה זו שחובות. סדרה מדהימה, זה הרבה פסטה של תפעל. הוא יפה, יפה. כן, זה קצת קטנה. אבל זה בהחלט קוסקוס, אני הייתי עושה פה קוסקוס. או מנטוב. בוחרים. בואי, יש לנו פה כמה אלופות. It's okay? אני הייתי עושה כזה בן, כאילו... This one is done or is We need to boil this, and this. It's okay, this one?
This one is done, yeah. You want to check if it's ready? Yeah. Ça va, ils sont curieux. Hein. או, מעולה, תודה. C'est ok? On peut ouvrir? עד עכשיו היית, אז תבוז הצידה. אני עומדת כאן, לא מתייחסת. השף רוצה דאבל אספרסו. Be focus. כן. אפשר להעיף את השמן זית? אתה רוצה לפתוח את תהיה לי זה? בפתיחה של הסילה. הוא מוכן אני חושב. Sorry? It's ready. It's ready. Yeah. You should just open it and you check if you want to go with it. On voulait, oui. Bella. C'est moi qui te fais la cuisine, toi tu fais semblant. Moi, je suis juste là pour les photos. וואלה, Viens, viens à côté de moi, Khatem. וואי, סליחה. אתה גם לידם. רגע, עוד דקה. לא, אני צריכה מרחק, אני צריכה אחורה. לא, זה לא טוב. On va passer la journée. אפשר לקרוא אחרי זה גם? עוד רגע. שיסתכלו עליי. רק תראיני, כן, אני אתן לך את הכרטיס שלי. אני פשוט לא אעשה Okay. את זה לחבק אותי. So take a look. This is very soft. אתם מוזמנים לבוא לראות מה היה בסיר כרגע, הייתה פתיחה מאוד קלה. This is like a bouquet garnier. Yeah, I put only the sage, but you can use the thyme or rosemary. Bouquet, only the only herbs. זה אחרי 6 דקות, כמה דקות שמת את זה? זה מה שאתם... 6 דקות, 7 דקות, כמה שמת? או לפי 11 דקות? מהרגע של הרתיחה. Sabrina, tu peux me prendre une passette, une petite passette? מסנן, רוצה שאני אעזור לך. It's clementine, reduce, אוקיי. קלמנטינה. ginger, mint, olive oil, a little bit of sugar. The fish. איפה מירב? The fish now is It's cooked. Ready. It's not a sushi. Well done. So you put inside the leek, Yeah, and leek and some herbs. seed, Sage, yeah, but you can use rosemary, thyme, or whatever you want. For what is it? What you make with this? It's a sauce for the sushi. For the sushi. Yes. you did it also olive oil inside. Yeah. A little bit of salt. On peut avoir une passette là? What do you do with this? You put the Yeah. Vegetables inside, right? It's reducing to make like a syrup. Yeah. To concentrate. Yeah. This is for the ravioli, right? Yeah, we cook the ravioli. In the water. If you יוניטוש, תראי לי רגע את המכסה עם הצמידים שלך. הנה הוא מרש non, une petite passette. אין לך אחת קטנה? קצת יופי, מהמם. כן, איפה יש? תודה. הוא מרש, כן. את כבר, ברור. הרגע מצלמת גם את הציפורניים שלי. הייתי במתח, שואה, איך הוא יחבר את זה. כשהסתכלתי מה הוא עושה את הדברים, אני עשיתי מפלט, 40 minutes. שרי. כן, ואז את לוקחת קורסן, Sweet, make it עם sweet. Sweet and acid. ואז זה נראה כאילו, It's a good balance, and I put some ginger. For you can, if you don't have ginger, you can use garlic or chili, whatever you have. You can. Cinnamon oil. Yeah. More anise, more you put things, better is, because when it's reduced, it takes the flavor. Elle veut savoir si אני עליתי עליו. ça va s'ouvrir en... Oui. De comment? Vous les mettez ici dans le...
Non, les poireaux, c'est cuit dans l'autocuiseur. מבשל את זה בתוך העדים. בעדים יותר רבים. כן, ואז הם נפתחים לו. אוי, זה אימס לו החוצה. כן, אמורים להיות גרועים. אמורים להיות סגורים. לא, זה לא רביולי. לא, רביולי לא, אני לא יודעת, תכף נגיע לרביולי ואז נגיע. זה הרביולי. כן, תכף. עכשיו הוא מזקק. אתה צריך להסביר? רק המלח הזה תקוע. You make it creamy with the butter? No, you reduce and with the sugar on it. It's like זה הסמיכות. caramelized. Yeah. כן, אבל הוא יכול לעשות את זה עם חמאה, זה מסמיך את זה עוד יותר. על כשרות יש מצב. או שנשים טיפה קורנפלו גם. כן, אבל חמאה זה מתבקש, מטבח צרפתי. לא נעים תשימי בבית. And you can use this vinaigrette with a meat, a white meat, a cold chicken salad. Why you decide not to put the butter? But because we use cold. We use for the sushi. It's cold, and when it's butter cold, it's a little bit fatty. אוקיי. נכון. But you can use with a fish or with a meat and a white meat. So please try. It's hot. Be careful. Huh? Thank you. Sugar, את יכולה, הנה, ליד אלונה. lemon. Depend of the season, but for 1 liter it's 100 gram. אוקיי. And olive oil, 200 gram. שמן זית. בקייטרינג להספרה. אני לא הייתי שמה שמן זית. לא הייתי שמה אותו. So it's used. It's Why good. oil? Olive oil. Olive oil. Why not natural oil? Natural. Because we are in Israel. Everybody use olive oil. But maybe you can mix pair Balance. all together. To make Yeah, the balance, yeah, yeah. you know. Yeah, because this one. שמן אגוזים. הוא שם שמן זית. זה עד השם. עדשים עם מבחים. So this is our בצל נראה לי. like rice. You have to dry a little bit. Take out the water. Yeah, This is the טעם. This is the taste. yeah. But we have to like a sushi. אז זה סושי, טבעוני, צמחוני, מה אמרנו? זה טבעוני. אני יכולה לעשות אותו, התכנון היה לעשות אותו עם סרדינים, אבל הורדנו את הסרדינים. On a une assiette? Oui. On va partager ou on va en faire 5 ou 6? לי קוראים? אלונה זוהר. זה מה שהוא אמר. מה, כן, אלונה? גם לי זה נראה הגיוני יותר. זוהר זה שם משפחה. אני יודעת, אבל זה יותר קל לי לדעת. עוד שבוע עשיתי את הפתיחה שלי. באתי לדעת באופן, בסדנה עם שף צרפתי. אני באמת It should be not cold, huh? אוקיי, Warm, וורם. a little bit. אוקיי. Okay? הוא עוד לא מילה. What's this? And then you're wrapping the liquid. זה Okay. נראה דג, I לא see. טבעוני, it's a fish, no? Yeah, it's a sea bass. הרביולי לדעתי הטבעוני. זה קרישה, נכון? כן. הוא ידע אותה. במקום האורז. היא מעודה והיא במקום האורז. כן. עוד שבוע, נריה צרפתית, באתי לסדנה, צרפתית שאין לנו עכשיו, סושי, הברזילאים אומרים, צמחוני, איך זה נקרא? יש לי לו צלחת מלאה ואז נעשה לו סטורי. לא מצטלמת. עוד לא. עוד לא. חכו. איך קוראים לשם? ילד זה יום Yes? סקנדר. לא, תצטרכי להגיד את זה, אבל אני לא אצליח להגיד את זה. ג' י' לא, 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 לא. ג' י' ו' מ'. כן, המורה, הנה המורה תרגמה את זה לדברים אחרים. כן. אני אזכור את זה. ד' ר'.
Iskandar. C'est turc, non? C'est libanais. C'est ליבני. Oui. טוב, סופר. סקנדר קבב. Alors, משהו נשרף. כן, משהו נפלא. הבצל, הבצל. It's here. הבצל. רחל? The onion. The onion is burning, no? מקום בינינו קשה, לזוז. מקום בינינו קצר. This is very soft. Okay. Something fresh, something crunchy. מה זה צנונית? כן. אני לא רואה דרך ה... It's for the texture as well. Yeah. Because Crunchy and fresh. the leek is overcooked like rice. אני רוצה שתצלם אותה איתו. איזה זה אומר שהוא יום, הם עוברים פה... Une photo? May I bother you? Yeah. Please. תגיד 3-4 זה. זה לא וידאו, נכון? לא, איך עשית את זה? כשאת מצלמת בלי הפסקה, זה פשוט... הפסקתי לשחק במקדולה. אתה בכניסה הראשית? כוסברה? סלנצ'ו? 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 פרסלי? Coriander. קוריאנדר. בסדר, רואים לפי עלי. Okay, some salt. And a lot of... It's a little bit hot, it should be cold, but we are a bit in late. איפה קפה? אנחנו מתים לקפה. היה קפה? לא, אני גם רוצה לקפה. סברינה, היה קפה? תכף מגיע עוד. תגידי לנו שיהיה. טרז'ולי. הופה. Give me a look, please. A minute. Thank you. Very nice. Merci. So we will try together. So with lot of sauce, huh? טעים? A minute, please. Take with a lot of sauce. מעניין. שיישאר גם לנו. וזה? Please try. והוא עושה מזה משהו? Thank you. איפה אמר? גם האימהות? כן. אבל עבודה קשה. יש קפה חברים למי C'est pour moi le café? איפה יש קפה? C'est mon מאחורה. café? Ouais. Tu vas le récupérer là. אני אוכל לצלם לפני שהיא מתחסלת בקנייה. נו, תיתנו לסברינה. לא, יש פה. אלעד טעמת? Attends, donne-lui un Non, moi je veux pas. Take it to me. תני לי גם אחד בוטק. Il est où le copain là? So, now it's the ravioli. סלק. משורש. The best one. אני לא מאמינה. אין קפה? נגמר? יבוא. יביאו עוד.
להדליק פה חזק מאוד. תשאל אותו איזה הוא רוצה. קיפל מעידוני האל. אתה עושה את שתי נשים, בסדר? It's maybe 1 onion, 1/2 dates. Okay. Oui. Take a picture. Yes. Давай. И на меня. Хорошо. Where is the fish? No fish. איפה זה אכלו כלום? Only vegetable. 9 כאלה. הנה הקפה הגיע, תביא. עם סוכרזית, בבקשה. הנה הבחורה מביאה. איך? רציני? פתאום הופיעו אנשים שלא ראינו. רק למי שמעוניין, על כל המבצעים שיש לנו פה בחנות, יש עוד 40% הנחה אם אתם רוצים. 40? כן. וחוץ מזה אתם מקבלים גם מתנה אחת. Ça marche là? C'est ok? כן, אני רוצה לצלם אותו עם השלט הזה כדי שזה יהיה זה של הגת באוכל שיראו. זה נפל כבר פעמיים. וואי, זה מסוכן נורא. שיעשה את עצמו מבשל, כאילו שנעשה לו... Elle veut vous prendre en photo en train de cuisiner. Ok. מה שאת אמרת זה בנוסף להנחות? כן. בנוסף להנחות, נכון סליחה, לא, בנוסף לכל ההנחות, עוד 20% הנחה. אם יש 50%, הנחה יש עוד 20%. יש לך איזה אשטג שאת רוצה שנתייק? סברינה, רק על המוצרים של תפעל או על כל החנות? על כל החנות. לא, אבל לא, אם יש כניסה, זה עוד 20%. ביפן הם ממלאים רק עם שרויים של חומוס. לא, יש כאלה שאת מעלה תמונות, אני חושבת שאמרת פעם, גם אם אני לא רעבה, את עושה אותי רעבה. זה הכי טוב. בגלל איך אני כל הזמן נופלת. אני נכנסתי לאיזה שיפה. You put this with the... יש איזושהי... מישהי שנכנסתי לקנות with the mud. With the... No, without mud. This one is clean. היו שם, יש בנעמן... מה זה התרופה של הג'ארדיאן? הג'ארדיאן? כן, גם לבעלי. בעלי אורן... That's the filling. This is the inside. The filling of the inside the... Yeah. 6 שנים, הסרתי מגובה 65. Единствено, где фотоаппарат. Я хочу. Я учу русский. אני רוסייה ואני לא יודעת אף מילה. אני לומדת. אף מילה אני לא יודעת. אוי, זה שפה. מדברים, אמא שלי מדברת רוסיה. אתה! הגרמטיקה קשה שם. This is with the dice? With the dates, yeah. לא, זה מריצים אותי. דייטס. לדייטס מבחינתי יש משמעות אחת. יש לו יותר זאת אומרת, את הולכת... דייט זה גברים. It can be very good lemon zest inside. Yeah. But I put... אוקיי. you already... אוקיי. איך אני פוצצת את הפרסה שלי לקבוצות של הפרסה? מחית לימון. כבוש. לימון כבוש. So let's retry. Yes. רוצה לתרום? כן, אני רוצה. Maybe. Oh, very good. זה לא עם הדג, נכון? הוא יושב את זה עם לא, הדג? זה בלי דג. לא. טעים. ביט פור. I need a bit more. קוריאנדר.
More herbs. And a little bit of salt. Yes, salt and... זה טעים, מה זה? Can you put the salt, please? Super, one table. One day you will have Michelin. לא, אני... לא. You know I ate at Sanderness. Sanderens. Sanderens. He's a big chef. Huh? Very good food, very good. I ate in Auberge de Lille. Oui, it's a big house too. Huh? מה הוא שם פה? דרשה, תמרים. אני מאוד. אבל אני סומכת עלייך. אני לא כתבתי שום דבר. הנה, היא רשמה אני יודעת פה. שאת יכולה לסמוך עליי. So, we cut the ravioli. כן. סלרי. So first, this is it should be reduced, huh? Not liquid, huh? Look. מנדולין, no Yeah. soak in water. No. אני לא מבינה איך אוכלים סלרי ככה, סלרי ככה. במזל שלי לא רק ש... יש לו ירוק על הציפור, אני לא יודעת. תגידי לו. Donnez-moi votre doigt. Merci. כל הכבוד, איך את שומעת אותי? Okay. After we cook, פתח את זה, למה הוא פתח את זה? מעניין. לרכך את זה. לא, לגלגל את זה. זה יהיה לו יותר נוח. הוא מרכך אותם, תדעוי. לא, הוא פתח באמצע, ואז אפשר לגלגל קרן, כן. לטפל אותם. זה רביולי. עליהם. כן, אבל איפה, על מה? זה נראה לי סירי פשוט שמים מתחת. רק שמן זית. תעמי לב. okay. תראה מה הוא עושה, תסתכלי, הוא שם אחד ליד השני פשוט. מגניב. Everything is okay with you? 2 minutes. Only 2 minutes? Yeah, but it should be not overcooked. כמה? Keep the texture. So the crunchy, Yeah. it's supposed to be soft in there, but Yeah. Not overcooked. 2 דקות. You put the lentils with onion and Onion, sage, sage. next step. C'est la soupe ici? Non, c'est pas ça. Alors, qu'est-ce qu'il y a là-dedans? C'est le céleri. On va commencer la soupe. Ah, maintenant la soupe. De toute façon, vous avez une carte Du de votre restaurant? restaurant? Bien sûr. quand je vais à Paris. יש לו מסעדה של כוכב אחד באינווליד. באתי בגלל סברינה. כן. מה הוא עשה? לא, זה לא עשה דג. טעים. זה הולך להיות רביולי. הוא ממלא Désolée. Oui, pas de souci. Avec les dents. באמת? יכלו לראות. זה איקס בנזילות? חשבתי ככה. זה שקית רב פעמי. לא נורא. לא נורא, אני אקח אותה אחרי זה, זה בסדר. הבעיה שלי נזרק לזרע. כן, לא, זה לא, אני גם לא אוהבת את הרב פעמיות. פעם הייתה לי רב פעמית קטנה יותר, לא כזו, אבל זה לא כיף, כי הניקיון של זה... So, אוקיי.
רגע, התלחכה לי עד השעה. אני רוצה להגיד לך משהו. הוא אמר Now, take one and hold it in your hand. Don't move. אוקיי. מה עוד אני יכולה לעשות? איך אני אמרתי לך את השיטה? איך אני קלטתי? תגידי, את כבר הזמנת אותי? רק על המדרגות? תחלקי עם המדרגות. So now I wait it will be more colder. It's more easy. You don't add lentil No. inside the filling? Lentil is for to put under. Under, Yeah. because I make it from the lentil smash. No. I put them inside also. Yeah, we can do also. So we start the next recipe. We will make a fish soup. Bouillabaisse, exactly. So we will eat bouillabaisse? I can see the type of fish, so it's certain. יש. Sabrina, j'espère que tu vas garder tout ce que tu as cuisiné pour moi. Bien sûr. Tu fais déjà? Non, אני מתה על זה. אני לא אוהבת. קטן. זה בויאבס. איך קוראים לו? תדעי לך שצריך... לא חשוב, הוא יעבוד דבר שאישה צריכה את זה בצורה... כן, אני יודעת. רגע, וואלה. כן, קופל. Merci. Merci madame. אומגה 3 והכי... אומגה 3. אני לא מצאתי. פעם עשיתי סרדינים אפשר לנו שתקנו כן, רוצים שנאכל את העצמות. תסתכלי אם זה טוב. לא, אבל אצל הדייג של מי יש... את קונה את So you're doing only one type of fish for the We find just one type, but if you have more kind of fish, it's better. Usually goes with the several types. Yeah. אני אוכלת סרדינים עגולים. אנצ'ובי אני אוהבת. יודעת מה נשאר משהו? You don't prepare roux before? A roux? No. It's like a velouté. Not a traditional bouillabaisse. There is no roux in the traditional bouillabaisse. No. זה מלמעלה, אחר כך. לא, אני מכירה גרסה עם פרנו מההתחלה. השורה קלאסיקה לגמרי. תעמדי לידו, בסדר, אל תטריחי אותו. וואלה. encore une fois. Merci. תעמדי שם, On fait très simple. No tomatoes, no potatoes, nothing. Very simple. Stay in the season. Mint, אני עושה ככה, פינאי. בשביל לדעת, אני לוחצת ככה, רע מאוד. Stay in the season. הנה זה טוב. זה מעולה. את מגדילה את הפנים שלך ואת רואה. לפי זה אני רואה. זה אחד. כן, פה שם בזה. No mango, no pineapple, no simple. Simple and straight. כן, פה שם בזה In the summer, what you put inside when you don't have clementine? Orange or No orange, no oh, clementine. you change the way. What in your restaurant? In your restaurant, some strawberry at the end. Strawberry? Yeah, Okay. for the balance. So it start to cook. Okay. Sorry, it's a bit a mess. קחי את גם אבל כן. תערבבי את זה. זהו, כן, אני מערבבת, כן. השמן למעלה. זה רוטב חם. הוא אמר שזה צריך לקרר את זה. מגישים את זה כך. לא, אבל הוא הגיש On peut faire réduire ça à fond, à fond, à fond, à fond. Can you put away the green... Sorry. אולי את יודעת. את צריכה לכבות ולהדליק אותו. Okay. So the way is to use
like this. Show the cone. Okay. Play. Yeah. מה שלא טוב שהצלחת הכנה, נכון, כאילו אינדוקציה שהיא לא בסדר. פשוט חרוט. מפלגת ושמה? בלי לפלג? מה, בסלט ירקות? וואלה, מה את אומרת? בטח מוסיף לזה נאנה, זה פצצה. בסלט ירקות, עגבניה מלפפון רגיל. So you serve it as entree? As an entree, yeah. Or you can serve as a garnish. Okay. Thank you. Can you show it again, please? Okay. Okay? Yeah. הוא רוצה את זה. Again, please show it, please. זה לא עובד. Can you hold it? Yeah, of course. Can you boil everything at the maximum? All at the maximum. Don't worry. Thank you. כי זה נעול. מה עשית עכשיו? צריך את זה הכי חם, זה לא חם. But if you want, you can put some prawn inside or whatever. Not only vegetable, but I prefer with just vegetable. So you smash it a bit? Yeah. Do you smash it a Yeah. bit? Okay. Or crabs or... Okay. זה מדליק וזה מעלה את הטמפרטורה? אוקיי. כן, תעלה הכל, הכל. Tout à fond, parce que là on est en retard, il n'y a rien qui avance. אני מניחה שיהיו לנו הרבה זהים. באופן לא מפתיע. כן. אותה זווית, אותו פרודקט. כן, אני רוצה לאכול. אני אין בעיה. So, full power? הוא אמר, הוא חשב באופן כללי. Ça c'est à fond? Oui. Ça t'arrive. אתמול בלילה, אחת בלילה. זה חם? אז למה זה לא אדום? מעולה. אוקיי. עשינו מטבח חדש בבית, יש לי את זה של איזה שלא משתמשת בזה. כי אני מעדיפה את הגז. אז אני במטבח מצ'וקמה, והחדש נקי. So, save a little bit of water. And we make as a salad. תדע לך שהשפים מדברים עובדים עם גז. The green, away. The leaves? איך אומרים את Yeah. No, this, take it away, please, thank you. You know, you could take a tomato and squeeze the tomato, and it will be the grain of the tomato. Yeah. And It will be a little sour. הצלחתי כבר גרגר. So you use it as a base? Yeah. אני, אם אתה רוצה, אני אעזור לך, לתת להם שיחות מוטיבציה ולהסביר להם מה זה שירות, אני אעשה את זה. צריכים לעבור... Sabrina, tu peux mélanger la soupe? לא, אני נוסעת לבנות את המצלמה. קודם כל, ילונה, אולי תעזרו, הוא רוצה
לערבב. כן. לא, יש לנו... סליחה, אנחנו עושים פה אודישן לשפים. מי שזה מתקבל. מה הוא רוצה? לערבב. לערבב? דווקא את העצמות. כן, הוא עושה זהו. This is what it's going to be. A soup. Oh, soup. Fish soup. הוא עושה בויאבז עם התמה של הזה. למה דווקא יין זה נפלא? פחות טעים. לא, אתה מחברת שם את התחואה. לימון, הוא חשקה לי. שונה, יש לו ארוך. Okay. Okay? Can Please. you hold it in your hand? Yeah, thank you. Thank you. Can you taste? Yes, please. אני לא מגיעה. כל הגרגרנים. אני יודעת. אני אגיד. טעים לי. כן? אני הייתי מעצימה את הטעמים, אבל טעים לי. מעניין. Very good. Thank you. Very good. Ouais, ça va. On est un peu à la bourre, non? Ça va? Quelle heure il est? Midi et quart. Bon, ça va? Qu'est-ce qui te reste? Bah, le dessert, je vais pas le faire, je vais faire ça avec la soupe. Ça fait 3 recettes, c'est bon? On est dans les clous? Very interesting. We're a little bit in late, so it's the last recipe. Okay? Chef? Chef? Yeah? You are my soup. Yeah, I'm the sous chef. Do you want to put water or... You cook a little bit more. After you put water, you boil 10 minutes, and after we... Where is the water? There. זה כמו שם חיבה. What you are doing with the salmon? We make like feuilleté. Feuilleté. I should explain you. We cook this for 1 hour איפה? Where? in the oven. In the oven? Yeah. High temperature? 200. Yeah, a little bit less. 180. 180, okay. 1 hour of cooking, and you leave outside 1 hour. 1 hour, 1 hour. And then you cut it into half? Yeah. Okay. אני באתי לבד. בגלל זה אני שונאת לבוא באוטובוסים. I did it. לא, שמעתי שאת זה אני יכול ככה, זה אני אוהבת נורא. In the same time, with Madame, we make I bring a the water, fish. just a minute. Yeah. A fish sauce, fish soup. Please, can you full power. Wait all the day, full power. Yeah, full power. So, 1 hour of cooking, you leave outside. You take the peel outside. Okay. So you live with some sort of... Okay. Full power. Huh? Wait for 1 hour for isn't cook. Oh, הנה אוכלי נגיעה. So the way is to make 1 onion leaf Okay. and 1 salmon leaf, Ah, okay. like a millefeuille. מילפי. אוקיי. איך אני אוהבת מילפי? מילפי סלמון בצל עוד לא אכל. גם אני לא. מילפי it's the best thing ever. Yeah, but without flour and any eggs. זה גלוטן פרי. Yeah, gluten free, of course. Okay. So you cut, okay, I see. Try with the It's good. אלונה. Chef. איך הוא בתור העוזר שלי? Water. I'm going to put the water. Yeah. אוקיי. איך את אוהבת, איך? מנהלת אותו. הוא אמר לי, מה? Can you boil? Which one? Boil full power. Full power.
כן? Non, merci. צריך לעשות, אולי לפורים. צריך לעשות עוד אחד. מה זה התבאסתי? une מילה sur la balance. Impeccable. טוב, אני שומעת לך, אני מדברת עם האמת איזה שאני דניה. גם איזה שבוע עם כאב בגרון, אבל לא ברמה של... כאילו בלי חום. כן, לא נדביק אחד. תראי, אני טריפל דזיגואל היום, גם חולצה וגם... אז אני רק... So it's deconstructed. Yes. יש לי פיק חדש שלהם מהקולקציה של השנה, לא הבאתי אותו היום. היינו לפני שבועיים. האמת שכן, זה מהמם, רעיון. למי שאוהב או לשים את זה על כאלה, הסימונים הדקים האלה, דקים, לשים אחד כזה. או בית דגים זה חמישה. לא, הוא עדיין לא... זה מאושר. כן, אבל שם הוא יצא הוא עד בצבע שלו. כן, זהו. יש גם עינית. הם גם טיפה יותר גדולות, המצלמה טיפה יותר גדולות. האיזו שלה, את צריכה להסתכל. את קונה את המירורלס? כן. איזה כיף. הוא עושה את השכבות. מילפי. Restaurant, you remember us? Yes, of course. Yes? You say me, I'm from Tel Aviv. Okay. Where your restaurant in It's close to Champs-Élysées. אומרים, לא סתם השארתי. card? No, I don't have business card. No. What is the name of the Because it's holiday for me. What is the... What is the name of the restaurant? Garance. Garance is a kind of red. Yeah. You can rob? כמו גרון? גרון. Garance. G-R-A-N-C-E. Garance. אני אזכור את זה, כי זה אוכל שיורד לגרון. האיות שלו. גרון. גרון? גרוז. אני כל כך אוהבת צרפתית. זאת אומרת, גם אני מתה על שפה. שפה. Amazing language. The French. The French, yes. And how the man צרפתית. in French? The man is גם נחמדים. אתה לא רואה פה בכל מקום. לא, הצרפתים אומרים שהם לא משהו. האיטלקים. האיטלקים טובים? כן, האיטלקים... הצרפתים לא משהו. תלוי, את יודעת. Yeah, I save for you, don't worry. If you don't have salmon, you can use smoked mackerel or whatever you have. Smoked fish. But no salt. I want זה חלק If for another menu, you can do with pastrami or something. Yeah, that's why I was asking Yeah, you can about the chicken breast, pastrami or whatever. something smoked. Thin. Yeah, thin. Thin Yeah. and lightly cooked. לא, אני לא רוצה לטעום. לא בסדר, חלופי. כן, זה מעייף להיות עם 50 בלוגרים. זה לא פשוט. Ouais, tu le ramènes, ouais, bien sûr. So I wait the soup boil. C'est a little bit long. You put water, 2 liter, 1 liter water. Just A little bit, 1 liter. a little bit. After you hot the onion to a 180 degree oven, but not too much. If Maybe it's put a lid on and it will boil faster. The lid, any lid. yeah. Okay. So we are a little bit in late. I will show you how does it work. Now you put it again? Yeah, we hot a little, but it's not ready. But I want to show you. It's a hot dish, huh? Of course. Yeah. It works?
Yeah, of course. התנור עובד? The oven is working? Yeah. So you put it again? Yeah, just hot, but it's not ready. But just I want to show you how to cut. Okay. Make the feuilleté. So you see the And layer. you try it after. So you cut it and you see the layer. Yeah. That's it. Hello. We want to have a picture. בואו, בנות. בואו, מהר, הוא באמצע הבישול. נכנס לי בברך את הדלת. לא, שמה. שם, איפה את מסתכלת? אוי. תסתכלו כולכם, אני לא להסתכל. כן, רואים אותי את הבטן שלי, אחי. מעולה. אני אסובב? שנייה. כן. Merci beaucoup. See you in Paris. Yeah, of course. Merci. But it's better to be here now with the Yeah, snow. the weather is perfect. You can go to the beach. Yeah. Thank you. Merci beaucoup. קורה לך שאת חושבת שהיום קורה לי הרבה. Okay. Okay. So you put it in the oven to firm Yeah. it and then you'll be able to cut it. Yes, of course. הנה. איזה קטעים. בצל צלוי שעה. הבצל צלוי שעה. מצונן שעה. Yeah, I can see your point. Okay. Can you see it? Can you? Okay. אני משקפיים. Thank you. It's great. It can be so beautiful with beetroot, the color. Yeah, of course. Wow, very nice. Can you put it just on the knife? Just put it on the knife without the handle? No, just on the knife. Yeah, like this. Oh my God. That's amazing. Yeah, thank you. You understand? Yeah, It's the same. I can see the system. You understand? With pastrami, bresaola, whatever you choose. Yeah. And even you can put some leaf of green leaf. Between the layers, I can. For example, pastrami. On veut faire une photo avec Brigitte. Brigitte Tchik-Chak. Désolé. Tu me prévois une séance de maquillage la prochaine fois, hein, Brigitte. לא, זה רק שקר, רגע. זה גם נותן לי מכה, תיזהר. זהו, תתפזו לי. Discuter parce qu'il ne veut pas qu'elle prenne la même photo qu'elle. Ah. And you also use, you can use red onion. Red onion as well. It's more sweet. You can use beetroot. Yeah. As well. Yeah, beetroot as well. But the way is to have a feuilleté. And I think for the fish, the white is better. And if you make with pastrami, bresaola, whatever, you use the red one. Okay. Red is more sweet. Yeah. Okay? Yeah. So. נשאר גם אדום? בצל אדום. ואני שאלתי אותו אם אני יכולה לעשות את אותו דבר עם סלט, הוא אמר כן, סלט יוצא יותר מתוק, הוא צלוי, אבל את יכולה לשים בשר אדום ופסטרמה. זאת אומרת, כאילו Je t'ai mis un petit sandwich aussi avec ton Parfait, café. ça va faire du bien. Yes, please, enjoy. Very good. לא, לא, לא. Now here? Can you do it again? משהו פה... Ouais, parfait. נשיקות, אני מחכה לעדכונים. So, I'm sorry the fish soup is not ready, but fish soup.
like a bouillabaisse. But you can try like this. Yeah. Okay, basically you will serve it With a fish soup. Yeah. Inside. Yeah. Under the. Yeah. Put the soup, but a little bit reduced. Yeah. Concentrate soup. Okay. And you put this one on the top. On the top of the soup. Okay. Amazing. It's good. Good, very good. Very good. Nice. Very good. הנה, אדוני, בבקשה. יותר טוב. רציתי להגיד לך שתעשי תנועות לפני שיבלעו אותך. Tu préfères un truc sucré ou un sandwich, c'est bien? Sandwich, c'est parfait, ouais. Merci beaucoup. אני רוצה שריק יטעם. Usually I serve with the. Est-ce qu'elle peut goûter? Bien sûr, bien sûr. You want to pee? כן. עירית, את צריכה לעשות יותר רעש. בדיוק. תדינה, אנחנו בישראל הקדושה. תודה רבה. Ok. Merci beaucoup. Thank you very much. It was a delight. Timing was perfect. Thank you everybody. Merci beaucoup. Merci, merci. Probably we should.